מתעורר. מה ככה עליו? זה סימפויי. איזה קטע סרטונים. נכון. חלב, צריך? ואז נשים תחת החלב ועורר. איפה זה המכשיר הזה? בשביל לקבל עורר. אני אכלתי הרגע פסטה, יוצ'ים פסטה רוזה, תקשיבו, אחד הטעימים. כאילו, אז התרבותי של פסטה רוזה וסושי זה כאילו לא ביחד. סושי מקום ראשון, פסטה רוזה מקום שני, יואו. זה עדיף. קאי, גם ככה לא היה טוב, אז אם הוא לא שם אולי זרק. תקשיבו, זה זכוכית. טוב, הוא לא עבד. זכוכית. זה פלסטיק? לא, לא זה פלסטיק. היי, מה זה? לימון. לא, זה בשביל ביתה. תקשיבו. מגש. כמובן אם זה מה שצריך, ולהמשיך הלאה. לא להתערב שזה, תקשיבו, זה ככה, מושלם, כאילו, מה זה הדבר הזה? אני לא יודעת, כאילו, לא יודע שאנשים אומרים שחלב זה לא טעים, אבל זה כן טעים. ולחצים למקרים. בוא נעשה כמה. טוב, יצא לי פתיחה טובה. זה לא שפור, זה לא שם, זה לא שם, זה לא שם, זה לא שם, זה לא שם. טוב, מרוב שדיברתי, נשאר לי עוד דקה. מה לך? יעש תאכל ככה שלא יתפוצץ. גם בפה היא מתפוצץ. לא, היא לא. היא לא. לא. אז לא. וואו. רוצים לראות משהו? מפה נשאר לי את כל זה. את כל זה, זהו. אז זה יוחמר. הפסטה שלנו שהכי טעימה. פסטה לא כמו שעושים. מגילה. אני לא עושה עם שום. וואי, אימא, נכון הפסטה שלך הכי טעימה? לא עושה עם שום ובצל, זה טעימה. נכון, זה הכי טעים. במסעדות זה עם שום ובצל. נכון.